היה קשה מאוד להאמין שאחרי האסון הגדול של השבעה באוקטובר, בממשלת הלא כשירים הזו, מישהו ירשה לעצמו להמשיך לנהוג כמו קודם. אבל לא עבר חודש מאז היום הנורא שבו התגלה כי לא רק הצבא לא היה מוכן, אלא גם משרדי הממשלה קרסו, והפוליטיקאים שלנו מתקשים להיפרד מדרכם הנכלולית. שר המשפטים לוין, אחד האנשים האחראים לפירוק החברה הישראלית לפני השבעה באוקטובר, המשיך גם בימים האחרונים בתרגיליו הפוליטיים הנחותים שהובילו אותנו עד הלום. לוין, שמאז כניסתו לתפקיד שר המשפטים לא עשה שום דבר טוב וגרם רק נזק למדינה הזו, סירב במשך ימים לכנס את הוועדה למינוי שופטים, ובכך הותיר את המערכת שעליה הוא אמון מופקרת, רזה, לא מתפקדת, ובעיקר חסרת יכולת להעניק שירות לאזרחי המדינה. ולמה זה קרה? משום שבתוך תוכו לוין עדיין האמין שאחרי שהכדור האחרון בשדה הקרב ייראה, הוא יוכל לצאת שוב לקרב כדי לקדם את ההפיכה המשטרית שבישל. כן, יריב לוין לא למד דבר. גם לא חבריו בממשלה, שממשיכים להעביר תקציבים ביזיוניים לסקטורים המקורבים למפלגות הקואליציה. במקום להוציא מן התרדמת את משרדי הממשלה הלא מתפקדים, השרים והח"כים עסוקים בשטיקים ובטריקים, בעברות של מאות מיליונים מתחת לשולחן. זה לא זמן לפוליטיקה, הם אומרים לנו. אבל אם יש משהו שהציבור הישראלי צריך לזכור ליום שאחרי, הוא לסגור את החשבון, חשבון החוצפה של הפוליטיקאים, שהפקירו את הציבור גם במלחמה הזו.